דובים, מה קורה דובים? כאן אריקה, היום בסרטון דובי. היום בסרטון אנחנו בעצם נשחק פוסטר, זה כיף לנו. אוקיי, בוא נשחק עם בעצם... רגע, מי שלא רוצה וולטוק. קיצר, הוא מנצל עדכון וזה עוד כמה בעצם ימים. בעצם יהיה עונה חדשה. והאמת הסגולה החדשה, לא אהבתי אותה האמת היא. בוא נשחק עם קייט, כי אני די לא עשיתי סרטון על זה בברודקאסט על זה וגם בצגר. עכשיו אני אשתדל לעשות סרטון יותר ויותר. אז כן, בוא נתחיל את המשחק. אוקיי, כמה דמויות יש כאן? זה יחסית הרבה. זאת אומרת לכם, זה משחק רגיל, יאללה בוא נתחיל פשוט. אוקיי, הרסנו את התיבה. לא. אוקיי. בוא נעשה כאן את הקופסה. בוא נעשה למיקרו. לא! למדנו מקום אישי. בוא נזרק עוד משחק. טוב, התחלתי עוד משחק. אוקיי. בוא נקווה שכאן נביא ווין. אנחנו נגד קיט זה בעיה, אנחנו נגד שני קיט. אז ננסה להרוג אותם. תכתבו לי בתגובות אם אתם אוהבים את האימוג'ים. ודרך אגב, תנו לייק. רואים? הספרי זה אומר לתת לייק. וכמובן אל תשכחו את הסאב. הסיכה הזאת אומרת תלחצו על הסאב. זה מאוד עוזר. וזה רוצה לי לעשות אותו תוכן. אז אם כן, תירשמו לערוץ. וככה אני יכול לענות לכם יותר. יש, הרגנו את קיט. לא פנג. לא, והנרפט שלו לא בא לי טוב. בוא נעבור את בוט. מי נעשה? יאללה, ליון. יודעים מה? קולקט. בוא נפעול את הסקין ברודפס האחר שלה. כי אני לא רוצה את הסקין ברודפס של עונה 3. מה ניקח? כמובן. כן זה. נראה סקין שווה האמת. אוקיי. את זה קושת מנצח. אתם יודעים? רגע, יש עוד? אם יש עוד, אני אשים שוד בשמחה, זה עמוד אהוב עליי. כן, כפי ששמעתם, שוד זה עמוד אהוב עליי. ואני עומד למות כאן אשכרה. לא בא לי טוב למות. אז שמעתי. נסמים שוד. שיט, אין שוד. איזה זוכר בזה? יאללה, בוא נפרטי. לא, דווקא לא. בוא נשים... 5 על 5. יאללה, מאוד כיף. שיותר יחסית כיפי. אני מקרנת כבר טוב זמן. אוקיי, אנחנו נגד... דמות יחסית לא חזקות, רק פם יכולה להיות לנו בעיה, וכל השאר לא. גם ביירון. הסיבה היא שהאחרות לא, כי הם קולקט, למשל, פרימו האמת היא בכלל לא יכול להפריע. הסיבה שאני לא מבין לתקום, כי תגידו אם אתם דרך אגב אוהבים לתקום, כי אני ממש לא אוהב אותו, כי המכות שלו לא הכי מדויקות לדעתי. על הגול הזה תנו סאב. ולייק. אוקיי. זה קליל. סיימנו. לה.
דרך אגב, קניתי את הסקין הזה של מיקו. רגע, איפה מיקו שלי? לא, בוא נחליף. הנה מיקו שלי, אפשר לראות, יש לי את הסקין הזה. בוא נשחק גם איתו, יאללה. בוא נשחק איתו נוקאוט. הרבה אוהבים נוקאוט, יאללה בוא נשחק. אוקיי, אנחנו נגד דאג ודריל. גלס אני לא רואה אותו כאיום או מישהו שיכול לנצח אותנו. הכל לא נראה מתישה. אוקיי. לא. אני פשוט, יש סיבה אם מישהו לא חושב שדאג גרוע, אני לא מסכים איתו בכלל, כי יש לי פשוט שדאג גדול ו11. חוץ מזה שהוא חבר של הדמות שאני הכי אוהב, אוטיס. כן, זה משהו שהיא מתעלה, כן. אולי תיבות חשות, תענו לי ללחש, ראיתם את הבוטוק? אוקיי, בואו נדבר קצת על סתם. אני יחסית מקווה שהקבוצה שלי טובה, היא דווקא נראית לי יחסית טובה. סקוויק לגמרי יכול, אני כן יכול להבין אם הוא מפסיד, כן? פשוט אני אכעס קצת. כן, סקוויק, אני רוצה שהוא יסטפלר. ברור שהוא הסטפלר, ברור. רגע בוחר. טוב, מצאתי דמות. זה בעצם צ'רלי, כי צ'רלי יחסית חזקה. ואני רואה שהיא דמות חזקה, היא יחסית מאוד חזקה. אז אוקיי, סקין ברול פס נגד סקין ברול פס. איזה סקין ברול פס ינצח. אני חזק יותר. אוקיי, הפעלתי את הביצה, לא. אוקיי, אני חושבת שהסיבוב הזה הפסדנו. אוקיי, הוא יותר רמה. הפייפרים האלה, אוקיי. אני כאילו, מה תשאי? אוקיי, עוד הפסד. וואי, למה יש לי כאן לייק? עד עכשיו לא הבנתי מה יש לך. היה אנדרואיד. דווקא שיש אנדרואיד. אני מפסיד. תמיד שיש אנדרואיד אני מפסיד. תגידו לנו כמה פעם זכיתם באנדרואיד. יערתי, הוא הערה שלו יחסית רחוקות. אני גם אוקיי. בוא נפגע, כן. אני לא יודע מה איתכם, אבל קרוב זה הלנג'דרי שאני הכי שונא. בעצם, אני לא כל כך אוהב את קרוב, כי אני מרגיש שהרעל שלו הם לא חזק. כי יש עוד דמויות שעושות רעל, כמו אמוילו, דמויות כאלה. ופעם זה היה מיוחד, כי רק הוא. למשל, פעם רק איבטרה הולכת על המים, ועוד מעט יצא עדכון שעוד דמות תוכל ללכת על המים. זה כאילו כבר לא רק לאיב יש את הכוח הזה. אז אותו דבר אני מרגיש שהוא פרו.
רק שלקרוא זה לא דמות אחת, כן? אוקיי. הרגתי את קרוב ושמונה ביט, וגם אני יכולים לדבר בלי, תגידו לי לקרוא פשוט לקרוא לדבר ולהביא. יש. אוקיי. ותגידו לי בתגובות אם אתם נהנים באתגר של המגה פיג. וקודם כל, אם השגתם מגה פיג מלא, תנו סאב. אם לא השגתם מגה פיג מלא, תנו סאב. חובר ש... בואו נראה אם מישהו יחצה לשחק איתי כרגע. ממתי יש ניקוד במשחק הזה? מה? למה פרדה סיפר לי? תפסתי שהייתי על ניקוד, אין באמת ניקוד, ושאתי עשרים בזאת. אוקיי, מי נשחק? בוא נשחק ממש כי הולך לעשות סקין מטורף פשוט. בז הזה, אין לי מושג מה זה הסקין הזה, סקין ברולפס מטורף פשוט. לכבוד לי לנצח. דווקא אף אחד מאיתם לא בעיה. רק ג'קים יש לה את הסטאבו, וחוץ מזה, שלום! ברוך להתראות. היי. אז מה תחשבו לעצמכם, כי אם מישהו לא ראה את הברולטוק, זה בטח סמך, מי שראה את הברולטוק יודע שנמחקה ליגת הכוח, זה בטח עצוב מאוד. מי שתראות את האנשים האלה, אני מצליח עדיין לשחק ברנקים. הרנקים יחסית טובים, אני לא רואה שהם לא טובים. אתה יכול לשחק סקינים שלהם, זה שאתה לא השגת ולא הספקת להשיג, אתה עדיין תוכל להשיג אותם, זה מה שטוב. מדברים על הרנקים. רגע, מה הייתי לך? אני כאילו סתם מחפש דמות. מה? מה מסתמה איתם? אוקיי. אוקיי. אז בעצם אמרו לכם עוד 2 משחקי סולו, ועוד נשחק את הסרטון הזה. אוקיי, בואו נהרוס את התיבה הזאתי. אנחנו לא נתקמפר דווקא, אני האמת היא לא רוצה לרדת, אז אני ממש עכשיו לנצח את זה. אני בורח, אני לא רוצה לרדת קווים. תדעים, יאללה, בוא ננסה קצת להילחם. כמובן אני יכול להחליף דברים לאוטיס אם אני רוצה. או לא, אוקיי, הוא ברח, לא נברח אחריו. זה חוק שאתם חייבים ללמוד. לא לברוח אחרי אנשים, פשוט לא לברוח, בסוף אתם תמותו. תאמינו לי, זה קרה לי כמה פעמים. לא,
לא, לא, לא, לא, לא, לא. מזל שלא התקרבתי שם, מזל. עכשיו בטח יש כאן מישהו. כן, ידעתי. היי, בוא לא מתקמפרים. איך שמונה אנשים, תקשיבו, נראה לי כולם כאן מתקמפרים, כמוני. עשיתי לו חתיכת נקס. שלום. כאילו שהוא מת או שהוא מת, זה כאילו חוק. אני לא יכול. סוף סוף אני אשים כאן את הסיומה לפחות. בוקס. אני יודע שקנית, גם אני קניתי סקין יותר טוב ביקו. לי שום קישור, זה הסקין הראשון של 307 שלי. איכשהו ניתחתי אותו. יש לי מזל שמישהו קפוץ עלי כאן. אני מאמין שדרכים זה מה קר? פגז, דווקא קר. טוב, הסרטון יצא ארוך, בסוף לא נעשה עוד משחק, אז בוא נעשה גם את הסרטון הזה. ביי דובי, אם כן הייתי אורי, נתראה בסרטון הלובי הבא שלנו. וכמובן, איך אי אפשר לשכוח את הכיף שלנו, נתראה בסרטון הבא. חזרתי על זה. כמובן, אל תשכחו, תמצא ולייק, שאני אראה עוד סרטונים.